שלום לכולם, הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, נסכו לפניי מים בחג כדי שיתברכו לכם גשמי השנה. יש לנו הזדמנות לקיים את מצוות ניסוך המים בזכר, בתרגול, מזכר למה שהיה בזמן המקדש, הייתה מצווה מרכזית. הלכה למשה מסיני שיהיו מנסחים את המים במקדש כל שבעת הימים. ואנחנו עושים עכשיו תרגול מהמקום האותנטי המקורי שבו שאבו אבותינו ממעיין השילוח ומתרגלים איך בעזרת השם לעתיד לבוא במהרה בימינו ננסח את המים במקדש. אז מוזמנים כולכם לבוא בהמוניכם לתרגול עצמו ולהשתתף ולחוות את החוויה של ניסוך המים.